אז היום, כמו שאמרתי, אני רוצה רגע לסגור את העניין הזה של ההשתקפות באפטר. זה יהיה יחסית זריז, בשביל מי שעקב אחרי מה שעשינו אתמול. ובוויבפלואו, אחרי זה אנחנו נדבר על עניין של איך ליישר את האובייקטים שלנו ממש, נדבר על הפלקסבוקס, מה שנקרא, ואיך אנחנו בונים איזשהו גריד נכון לאתר שלנו, אז זה מתקשר באמת למה שעלה מקודם, שאתם רוצים אולי רגע הסבר מההתחלה. ועל אנימציות וכאלה אנחנו נדבר בסשן משלו. אז אחלה. אז אם אין שאלות עד עכשיו, אם יש תרגיש חופשי, אבל אם אין, אני אתחיל. תנו לי רגע לעלות פה את ה... רגע, מאור. כן. מה קורה, מעיין? סבבה. מה רציתי לשאול? רגע, אתה תעשה רק אפטר? כי אני פשוט פספסתי את ההתחלה, הייתי בדיוק בטיול. אפטר וויבפלואו. סבבה. היום. יאללה. אחלה. אז הנה אני מחזיר לנו את התיקייה שככה אתמול יצרנו. ובתוך אימג'ז אני מזכיר רק שיש לנו פה איזושהי תמונה שאנחנו הולכים להשתמש בה בשביל ההשתקפות. אנחנו הולכים ליצור פה איזושהי השתקפות על האנימציה. ניתן לה רגע לרוץ. אז הנה התמונה שלנו, אני גררתי אותה כבר אתמול לכאן. תמונות שלקחתי מ-Unsplash. והנה היא פה, אוקיי? אז בואו נתחיל. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם קודם כל להביא אותה לתוך הקומפוזיציה, אז אני פשוט גורר אותה לכאן. בואו נעלה אותה למעלה, בהיררכיה, ובואו ניתן אסקייל ככה. לחצתי S, ואני מתחיל לגרום עד שהגעתי למצב כזה, שבעצם התמונה מכסה לי את האזור של המסך. ואנחנו רוצים עכשיו לתחום בעצם את התמונה, שתהיה בכל ה... לאורך כל ה... רק המסך בעצם. אנחנו לא רוצים שהיא תשתקף על דברים אחרים חוץ מהמסך שלנו. אז מה שאפשר לעשות, אפשר פשוט לקחת את הנתונים שיש לנו פה, מהפריקומפוז של המסך, אוקיי? מזכיר שאתמול הכנסנו לתוך פריקומפוז את כל הנתונים פה של המסך, נכון? נכנסתי רב כדי להזכיר. אנחנו יכולים גם את התמונה הזאת של ההשתקפות, לצורך העניין, סליחה, גם להכניס לאיזשהו pre-compose, אוקיי? אז אני רגע, אתה הגדלתי אותה, מקש ימני, pre-compose, ונקרא לזה reflection, אוי, כתבתי בעברית. ואנחנו יכולים פשוט לגשת פה לערכים של הטרנספורם, מתוך הפריקומפוז של הסקרין, ממש להעתיק אותם, Ctrl-C, ולפתוח פה את אותו מקום בעצם, של הטרנספורם, בתוך הפריקומפוז של הרפלקשן, גם לסמן, Ctrl-V. אז ככה גדל לנו, יכול להיות שזה בגלל שעשיתי מקודם סקייל, יכול להיות שקצת... לי פה איזה משהו, אז בואו ננסה לעשות זה אולי טיפה ידנית כרגע. בכל מקרה, מה שרציתי להראות זה שכדי שנתאים את התמונה הזאת לזווית ולפרספקטיבה של המסך, אנחנו עושים את אותו תהליך, פשוט על האפקטים, חוזרים לפריקומפוז של סקרין, אני עובר פה למעלה במקום לחלון פרויקט אלא לאפקטים, מסמן, קונטרול C, מגיע לרפלקשן, וגם פה אני עושה Ctrl-V, כרגע אין פה אפקט, Ctrl-V. אז כן, כל ההתעסקות שלי פה עם הסקיילים, כמו שאתם רואים, גרמה פה לאיזה עניין. אם אני מחזיר את זה לסקייל פה של 100%, ומביא את זה... לא, עדיין גדול מדי. פשוט להקטין טיפה. רגע, לסדר לי את זה. או שאני אומר לך, כבר לבחור פה לעשות רגע מחדש עם ה-Take it back בלי הסקיל? גם יכול להיות. פשוט זורם עם זה פה כרגע. מראה לכם פשוט עוד שיטות, כבר תוך כדי, לעשות את הדברים.
אז אני מקטין ומגדיל עם שיפט כמובן, כדי לא לשנות את הפרופורציה. ומקמתי את זה עכשיו על האזור שאני רוצה את ההשתקפות. אוקיי? בסך הכל יש לי פה איזשהו פרי-קומפוז, שהקטנתי אותו ידנית בסוף. החלתי עליו גם את, את אותו אפקט של קורנר פין, שאני מזכיר למי שלא היה אתמול, זה ארבע הפינות האלה שנותנות לנו את הפרספקטיבה. אוקיי? ככה שזה, מה שהטקטית זה מה שהיה פה על המסך בקומפוזיציה הזאת. ועכשיו בואו נגרום לזה לראות קצת יותר כמו השתקפות, אוקיי? אז בעצם אנחנו נעשה פה כמה דברים. לא צריכים לזכור את זה בעקב, יש לכם אחרי זה את הוידאו מוקלט, מי שאחרי זה בעקוב. אז קודם כל, אני רוצה לשנות פה את השיטת שילוב. יש לנו פה את המוד, נכון? את העמודה הזאת. אז לגבי הפרי-קומפוז הזה של ההשתקפות, פשוט לוחץ על נורמל ונפתח לי פה כל השיטות שילוב. מה שאני מעוניין בו זה סקרין, אוקיי? אז אני פשוט מגדיר את זה כסקרין. זה דבר ראשון. דבר שני, בואו טיפה נוריד פה את ה... בסוף נוריד את האופסיטי. בואו נמשיך בעצם. כי אני רוצה להראות לכם... בואו נסדר פה את החלונות, נפתח את האפקט. רגע, אני חושבת שיש משהו מאחורה, כאילו זה לא צריך להיות לבן ברקע? נכון, עוד לא סיימנו. זאת אומרת, אנחנו גם ניתן אופסיטי, ככה שזה פחות ייראה, וגם עוד דברים. אוקיי. סבא? אז בעצם אני רוצה להוסיף פה כמה דברים. אני רגע מחזיר בכוונה ל-100% אופסיטי כדי שנראה את זה. אני רוצה להוסיף פה כמה דברים. ראשון זה use saturation. עכשיו, תחשבו על כל אפקט שאנחנו מוסיפים פה לשכבה, לפרי-קומפוז הזה, זה כמו איזשהו adjustment layer בפוטושופ. זה די עובד על אותו עיקרון. רק שפה אנחנו מדברים על אנימציה, על וידאו, על רצף של פריימים, ופוטושופ זה רק פריים אחד בתמונה. אז אני מוסיף את ה-use saturation, ופה ככה הוא נראה, אני יכול להוריד פה מה-master saturation, ממש להוריד את ה-saturation שלו. במקום שהוא יהיה שחור לבן, אני יכול להוריד אותו עד הסוף שיהיה שחור לבן, אבל אני מוציא טיפה מעל. אוקיי? אוקיי, אז זה לגבי use saturation. הדבר הבא שאנחנו רוצים להוסיף, זה בלר. אנחנו רוצים את השתש טיפה, את ההשתקפות שלנו, אנחנו לא רוצים שהיא תהיה מאוד מאוד ככה חדה. אז הבלר שאנחנו משתמשים בו זה הגוסיאן בלר, אוקיי? גם יש אותו בפוטושופ, מי שיצא לו להשתמש בו. אז שוב, דאבל קליק, הנה הוא נוסף לי פה לרשימת אפקטים. אפשר גם לצמצם את זה ככה כדי שיהיה לנו פחות נוס בעיניים. אז הנה ה-use saturation ממקודם, הנה הבלר. אפשר פשוט לגרור ימינה פה את הסליידר, ולהתחיל את השתי העניינים. אוקיי? אפשר תמיד לחזור ולשנות גם את המספרים, זה דינמי מן הסתם. ודבר האחרון שנוסיף זה levels, ככה בשביל איזשהו touch מאוד עדין, פשוט לקחת את כל הטווח של הקהים בתמונה, וטיפה לחתוך אותו. בא להביא את התמונה הזאת למקום, את התמונה הזאת למקום יותר בהיר, אפשר להגיד. וכמובן, בסוף, מה שחשוב, להוריד אופסיטי. בואו נעלה בהדרגה. נתחיל 10% אופסיטי נגיד. וניתן פה איזשהו פליי. כמובן שעכשיו צריך לתכון. ובאזורים האלה שהמסך לבן אנחנו לא הכי רואים את ההשתקפות כרגע, בואו נגיע לאזורים האלה באמת. יש יותר קונטרסט, אולי זה. אפשר להסתכל באזור הזה ולראות כבר איזושהי השתקפות. בואו נעלה טיפה את הקפסיטי. פה זה כבר too much, זה כאילו יש אור ממש חזק על המסך. אז זה באמת גם תלוי בתמונה שבחרתם, כן? כמה היא בהירה, כמה אלמנטים יש בה שככה משתקפים, ולפי זה פשוט תשחקו פה עם גם עם הלבז, גם עם הבלר. אפשר טיפה אולי להוריד את הבלר, אפשר להוריד גם את האופסיטי, עד שתגיעו לתוצאה שאתם רוצים. כמובן שגם תכלס מומלץ להתאים כאילו את ההשתקפות לסצנה שאנחנו נמצאים בחדר הזה.
פה לקחתי שתי תמונות שונות, אבל אם תמצאו משהו יותר קרוב לסצנה שאתם נמצאים בה, אולי זה יראה גם יותר טוב. אז זה עניין של השתקפות בעצם. להוציף איזושהי תמונה, להכיל עליה את האפקטים האלה, אוקיי? ולשחק עם הפרמטרים שלהם. עד שאתם מגיעים לתוצאה שנראית טוב בעיניכם. אז שאלות בנושא הזה? Any questions? No questions, סבבה. אז אפשר להגיד שסיימנו את העניין הזה. אז יש לנו גם מוקאפ שרץ, כמו שרצינו, עם השתקפות. אפשר כמובן להוסיף עוד עניינים של זום, מי שזה מעניין אותו אחרי זה, בזמן של ה... שאחרי הטיפ הזה בעצם אני יכול להראות לכם. איך יוצרים זום לכל העניין הזה, די בקלות. אז אחלה, אז בואו נתקדם. אז עכשיו אנחנו עוברים לדבר על Webflow. ובעצם מה שעשיתי, ניתן לכם איזושהי הקדמה. בואו נפתח רגע את הפיגמה, פשוט אני רוצה להראות לכם את קובץ עיצוב. הופ. אז בעצם מה שעשיתי, כמו שאתם רואים, לקחתי מהקובץ עיצוב שלי פה, גם את האימג'ים האלה, זאת אומרת את התמונה של התיק, ולקחתי את העניין הזה כלוגו, עשיתי אקספורט כ-SVG. מי שיודע, מי שצריך הסבר על מה זה SVG, אני אשמח להסביר, אבל בגדול זה פשוט פורמט שהוא וקטורי לתמונה. ומומלץ להשתמש בו בלוגויים או אייקונים, כאלה שיש לנו בממשק. אז בעצם מה שאני רוצה להסביר היום, זה על כל העניין של הפלקס, פלקסבוקס. איך הצרתי את ה... הנה, אני אלך רגע פה לנביגייטור, שמראה לנו את כל הרכיבים שיש לנו בתוך העמוד שלנו. ואני רוצה להסביר לכם, ככה, לגעת בזה גם בהתאם למה שאתם תגידו, לרמת ידע שלכם, איך בעצם יצרתי את הגריד הזה, אוקיי? אפשר לראות שיש לנו פה את החלק העליון הזה עם הלינקים שמסודרים, ויש לנו פה בחלק היותר תחתון איזושהי עמודה, מקווה שאתם רואים את זה טוב, אפשר לשים פה קולום, עמודה אחת ועמודה שנייה, שבה יש את התמונה. אז אני חושב ש-Webflow מגבילים אותנו בעצם לשתי... רגע, אני אפתח את הדשבורד. כן, מגביל לשניים, אלא אם כן אתה משלם. נכון, לשתי פרויקטים, אז אני פשוט אמחק את הדבר השני הזה שיש לי פה. לא כל כך חשוב. רק שנייה, סליחה. יהיה לנו זמן בסוף לשאול אותך, להתייעץ איתך בנוגע לעבודות וכאלה, כי אני... בטח. זאת המטרה. אנחנו פה חצי שעה ראשונה בעצם נותנים איזשהו טיפ, הסבר, ובשעה שאחרי זה, זה בדיוק הזמן השאלות שלכם, הפרויקטים שלכם. אז בואו נעשה ככה. אולי את זה אני אוכל לפתוח ב... אני אעשה פה דופליט את הדבר הזה. ופה אני אכנס, וכאן אני ארצה לפתוח איזשהו... אז הוא שמר לי את הקודם. סליחה רגע, אוקיי, התעדכן. אני רוצה פשוט שפה יהיה לנו את זה, כאילו את העניין הגמור כביכול, וכאן אנחנו נתחיל ממש מאפס, אז אני פותח פרויקט חדש, ויש לי פה אפשרות, ככה נותן סקירה גם למי שוויבפלור אולי חדש עבורו, וויבפלור זה כלי שנותן לנו לבנות אתרים, לצורך העניין, בצורה ויזואלית, קצת כמו וויקס, או אלמנטור בוורדפרס למי שיצא. אז Webflow זה עוד כלי כזה. אנחנו יכולים לבחור איזשהו טמפלט מבין הדברים שקיימים פה, ופשוט להחליף את הטקסטים ואת התמונות. אבל אנחנו פה בשביל ממש ללמוד איך ליישם את העיצוב שלנו מאפס, ובגלל זה אני בוחר פה בבלנק, זאת אומרת להתחיל משהו שהוא חדש. אז אני אקרא לזה Bags,
אוקיי, ובסייט. זה בסוף אתר ותיקים. זה איזשהו פרויקט שעשיתי בלימודים, אז אני יכול להשתמש בו פה. אין פה עניין של זכויות יוצרים. ובכוונה גם הראיתי לכם פה את העיצוב, כי אני בעצם הולך להתבסס עליו. אני בונה בעצם את האתר, נכון? איך זה אצלכם? יש לכם איזשהו אתר שהצבתם, אני יודע שעכשיו יש לכם איזשהו פרויקט כזה. מהעיצוב, לא משנה איזה תוכנה עשיתם. מלכתחילה אתה אומר לעצב אתר ב-XD ולייבא אותה פשוט ככה לעשות את זה? כן, זאת אומרת, קודם לעשות איזשהו עיצוב בתוכנה שאת בוחרת, זה יכול להיות XD, זה יכול להיות, לא משנה, פיגמה, פה אני משתמש. נשמור על הבייסיק. מה את אומרת? נשמור על הבייסיק. פיגמה זה כמו אקסדי, לא? כן, זה כמו אקסדי. אבל כן, לשאלתך בדיוק, לעצב באיזושהי תוכנה, להגיע לאיזשהו עיצוב שהוא גמור מבחינתך, ואז את יכולה לעבור בעצם ל-Webflow, ולהתחיל להעביר את הדברים. זה חכם האמת. אוקיי. לא חשבתי לעשות את זה בכלל האמת. כי להתחיל לעצב בתוך Webflow זה קצת מגביל, אפשר להגיד. וגם אולי לא הכי נכון גם מבחינת הסדר העבודה. אז פה בעצם אני יכול כבר להסתכל, אנחנו היום נתמקד בחלק הראשון, אוקיי? ממש בדבר הראשון שרואים. אני כבר מתחיל להסתכל על העיצוב שלי ולהגיד, טוב, יש לי פה איזשהו navigation bar עליון עם לוגו ושורה של לינקים כאלה, נכון? ופה יש לי איזשהו אייקון של העגלת קניות. מתחת לזה יש לי פה איזשהו טקסט, נתייחס אליו כטקסט היום, לא כתמונה או משהו כזה. אני רוצה שהכל יהיה ממש בנוי נכון, עם טקסט חי. אז פה יש לנו טקסט, פה גם איזשהו טקסט, ופה יש לנו אימג' נכון, עם התיק והעיגול הזה. אז מראש כבר, רגע אני אגיע לתיקייה שהכנתי, מראש אני יוצר לי איזושהי תיקייה לפרויקט הזה, אוקיי? ובתוך התיקייה הזאת פתחתי תיקייה שנקראת Images, ויש לי פה בעצם, הנה את האימג' של התיק, ויש לי פה את שתי, יש לי פה את הלוגו שלי ואת האייקון של של הבאג הזה, בפורמט SVG. אפשר להוציא את זה, לא משנה אם אתם באילוסטרייטור או ב-XD, יכולים להוציא את זה החוצה, כמובן גם ב-PNG, אבל בדוגמה הזאת השתמשתי ב-SVG. אז מה רציתי להגיד? שמראש אני כבר מכין את האלמנטים שאני יודע שאני אצטרך עוד רגע. בואו נחזור ל-Webflow. סליחה, יש לי פה מלא דברים פתוחים. אוקיי, וב-Webflow, לפני שאני ככה מתחיל, אני יכול כבר לסדר לי את האסטים שלי. אוקיי, יש פה את ה... את כל האזור השמאלי הזה כאן, אנחנו משתמשים בו הרבה. אני עושה פה איזושהי חזרה למישהו אולי לא הכי מכיר את הממשק, אז פה אנחנו בעצם מעצבים את האתר שלנו, פה אנחנו בונים אותו. בפלוס הקטן הזה אנחנו יכולים להוסיף כל מיני רכיבים, בין אם זה div block, שזה בעצם הדבר שאנחנו הכי נשתמש בו, בעצם מיכלים שמכילים את הדברים שלנו, בין אם זה טקסט או תמונות או כל דבר אחר. אפשר להוסיף כמובן טקסט, אפשר להוסיף תמונות, וידאו, שאם יהיה זמן אני אגיע לדבר על זה היום. ועוד ועוד דברים שאנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו. זה בפלוס הקטן הזה. בנביגייטור אנחנו נראה את כל הדברים שאנחנו נוסיף, עוד מעט הרשימה הזאת פתאום תיווצר לנו ונעבוד איתה גם. פה זה עמוד של הדפים, באתר יש לנו כמה דפים, יכול להיות לנו דף בית, ויכול להיות לנו עוד דף של צור קשר ודברים כאלה, אז אפשר פה להוסיף לדפים. יש פה עניינים של דאטאבייסים ו-CMS, מה שנקרא, של ה-Content Management System, אנחנו לא ניכנס לזה גם לעניין של הגלת קניות לו. מה שאני רוצה שנדבר עליו היום זה החלק הזה מן הסתם, שבעזרתו אנחנו נוסיף אלמנטים, החלק של הנביגייטור שאפשר לראות בו הכל, ואת ההיררכיה, ואת החלק של האסטס, שמפה התחלתי מקודם בעצם.
אז פה אני בעצם, לפה אני יכול להעלות את כל האימג'ים שלי ואת כל האייקונים שלי. אז אני נכנס לתיקיית אימג'ז שלי שהכנתי. אני יכול ממש לסמן כבר הכל, לעשות open, והנה, שתי האייקונים שלי וה-JPEG הזה עלו. אז בואו נתחיל. אז אני ככה מחזיק את, את העיצוב, אני עובד עם שתי מסכים, אני לא יודע איך אתם, עובדים. אני מחזיק את העיצוב במסך אחד ואת הווב שלו במסך שני, ככה שאני תמיד יכול לעשות את הפינג פונג הזה ולראות מה הדבר הבא שאני עושה. בגלל שאנחנו פה עם מסך אחד, אז גם ההסבר שלי כל הזמן, בהסבר אני כל פעם אגיע לעיצוב ויחזור בעצם לווב פלו. אז בואו נדבר על החלק העליון הזה. בעצם, כשאנחנו בונים אתר, אני אגיד משהו טיפה לפני אפילו, אנחנו קובעים איזשהו רוחב לתוכן, אוקיי? אנחנו קובעים איזשהו, אם אני מוסיף פה את הגריד ליינס שלי, ואני רגע לא רוצה לבלבל אתכם, אז אני אעיף את השתיים האלה, אני בעצם רוצה להראות לכם את הגריד הזה ואת הגריד הזה. יש לנו בעצם רווח מסוים שבו כל התוכן שלנו נכנס, אוקיי? וכמובן שיכול טיפה לצאת החוצה, זה לא חוק עכשיו שחייבים לעמוד בו ב-100%, אבל אנחנו כן רוצים לשמור על איזשהו גריד, אוקיי? וזה נתון לגמרי לשיקולכם. ככה מומלץ לעבוד בצורה ככה, אני טיפה מעגל למעלה, אבל מומלץ לעבוד על 1200 רוחב. אוקיי? זה גם מה שאנחנו נעשה כאן. אז נניח ואני יודע שהתוכן שלי בתוך האתר יהיה ברוחב של 1200 פיקסלים, נכון? אז אני צריך ליצור פה איזשהו קונטיינר. הייתה שאלה? לא, לא, הנהנתי. אוקיי, מעולה. זה טוב, ככה אני יודע שמקשיבים לי. דרך אגב, עד עכשיו הכל בסדר, אני מקווה שאני לא רץ מהר מדי. אתה יכול לרוץ לדעתי, כאילו אנחנו, כן, אנחנו, נכון? לא, לא, אני סבבה לי, אני ממש צריך לדעת. אני לא ארוץ, אל תדאגי, אבל טוב לדעת איפה, אם ההסבר הוא בסדר או שאני ממהר, אבל אני אמשיך על הקצב הזה, אני חושב. יאללה. יש לנו זמן, אנחנו לא ממהרים. יש לנו קצת זמן. אז בואו נדבר רגע על איך אנחנו בונים את החלק הזה, אוקיי? ודרך ההסבר אנחנו נדבר על, על בעצם על פלקסבוקס. אז שוב אני חוזר ואומר, בעצם קבענו פה רוחב של 1200 פיקסלים, תתעלמו פה מהעיצוב, נעשה פה משהו אחר באתר. ובעצם אני רוצה ליצור את החלק העליון הזה, ביחד עם כל הלינקים בתוכו, ועם הלוגו פה שהוא נצמד שמאלה, והאייקון פה ימינה, נכון? כאילו כבר מבין פה את, את הפריסה של הדברים. עכשיו אני מגיע לוויבפלו. אז פה אני היום רוצה לעבוד, אני יכול להוסיף משהו שנקרא, איפה זה היה למטה, אני חושב, נאבבר, אוקיי? שזה איזשהו קומפוננט שיש בתוך הממשק כבר, מוכן לנו, יכול לגרור אותו פנימה, נכון? זה כל היופי פה. לגרור פנימה, ויש לי כבר איזשהו נביגיישן בר. ואתה לא צריך להוסיף לפני זה דיב? אז זהו, אז באתי להגיד, אני יכול לעשות את זה, אבל אני רוצה, אני לא רוצה לעשות את זה היום. היום אני רוצה ממש לבנות את זה מאפס, ודרך ככה להסביר את הדברים. אז רק ציינתי את זה שתדעו שזה קיים, הנבר הזה. כן. אבל אנחנו נשתמש היום רק בדיב בלוק, רק באלמנט הכי בסיסי הזה, שהוא מרכיב הכל בעצם. אוקיי? לא נסתבך, רק איתו. יאללה. אז בעצם מה אני עושה? מתחיל לגרור את הדיב הראשון בתוך המסמך. ואני רוצה רגע לפנות את תשומת הלב שלכם פה, לחלק הימני של ה-Layout. כי פה אנחנו מתחילים בעצם, אנחנו קובעים פה את הסגנון layout. אז היום אני רוצה לדבר על פלקס, שזה החבר הזה. אוקיי, זה איזושהי, לא אכנס לזה, זה נובע מן הסתם מ-CSS, מהמשפט תכנות שאחראית על הייצוג ועל הרוחב והגודל של הדברים בתוך העמוד. אבל זה המודל שהכי, לא יודע, אני ממליץ להשתמש בו. וזה קורה פשוט בלחיצה פה. לכפתור של פלקס.
אז בואו שנייה, אני שנייה חוזר לעיצוב ואומר, טוב, אני רוצה ליצור איזשהו דיב, אוקיי? אני ככה מתאר לכם אותו בצורה תמטית, וככה מכסה לי את כל האזור העליון, אוקיי? ובתוכו אני רוצה ליצור עוד איזשהו דיב, אני אפתור אותו עכשיו בצבע אחר, כדי להדגים, אוקיי? בעצם תוכן לי את כל התוכן ל-1200 רוחב. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. בעצם יצרתי פה את הדיב הזה, קבעתי אותו כפלט. ובעצם אני רוצה עכשיו להגדיר לו כמה דברים פה בסייז, אוקיי? זה גם אזור חשוב מאוד. מבחינת הרוחב שלו, אני רוצה שהוא יהיה רוחב של 100%, no matter what כאילו. אז אני מקליד 100%. אוקיי? בואו ניתן לו גם גובה, דיב גובה של 100 פיקסלים. קפתי 100, Enter, אם אנחנו רואים את הקו מתאב שלו, אפשר לתת לו גם, אני מגלגל פה למטה, אוקיי? בואו נסגור פה את הדברים האחרים שנייה. את טיפוגרפי, בורדרס, אפקטס, נסגור הכל, נשאר רק עם עניין של של הלייאאוט והספייסינג, עם הגודל שאנחנו נעבוד איתו היום. פוזישן, בואו נשאיר אותו פה בינתיים, ויש לנו פה את ה-Background, אז בואו נשנה פשוט את הצבע הרקע שלו, שלחצתי, נתתי לו פה איזשהו צבע הרקע, כדי שנראה אותו, שיהיה לנו יותר נוח לעבוד. ועכשיו אני רוצה להוסיף עוד דיב פנימה, אז אני משתוחץ על הפלוס, וגורר לי עוד דיב, ואני שם לב שאני ככה מניח אותו בתוך הדיב הראשון שיצרתי, נכון? שחרר. הנה, הוא נוצר לי פה קטן ובצד. אז מה שאני רוצה עכשיו להגדיר בעצם, זה העניין של הפלקס, אוקיי? בואו ניתן רגע לדיב הקטן הזה איזשהו צבע כדי שנזהה אותו. כן, אנחנו רואים אותו, נכון? בעצם הפלקס עוזר לנו נורא ליישר את הדברים ולרווח אותם, זה כל היופי בו. אז אני עכשיו לוחץ קליק אחד על החלק העליון הזה פה, שבעצם הולך להכיל את כל העניין הזה, ואני אומר לו, טוב, מבחינת Justify, אוקיי? בוא נמרכז את כל מה שקורה בפנים, אוקיי? לא שמאלה, לא ימינה, לא למתוח, אלא ממש נמרכז את האמצע. וגם זה מבחינת, אפשר להגיד, אופקי, וגם ברמה האנכית, אני טיפה, אני רוצה לעשות את הפקפות שהדגמה, נקבע לו איזשהו גובה של, לא יודע, 50 פיקסלים, 50 על 50, נכון? פשוט width ו-height, לדיב הזה. חזרתי לדיב הגדול, יכול גם לתת לו שם אחר, או קלאס אחר. שימו לב שזה פה מסומן בכחול, אני יכול פשוט לחוץ לחיצה אחת, ולשון navbar, navigation bar. ולדיב הקטן אני אקרא content, כי הוא בעצם מה שמגדיר לנו את הרוחב, אוקיי? אולי נב בר קונטנט, סתם כדי שאני יודע יותר טוב. עכשיו אני חוזר לזה שמכיל הכל, ומאשר אותו גם לאמצע, מבחינת הליין שלו, סנטר. אוקיי? מקווה שרואים את זה. אני רגע עושה ככה. יש לנו את הדיב הזה החיצוני שמכיל הכל, ודרכו, בגלל שהגדרנו אותו שוב כפלקס, אני יכול להגיד לו, טוב, כל מה שיש בפנים, תמרכז לאמצע מבחינה אנכית, וגם לאמצע, מבחינה אופקית. אז יוצא שמה שיש בפנים פה הוא באמצע של האמצע. סבבה? שאלות עד עכשיו? סתם לדעת מה עוד אפשרויות בדיספלי חוץ מפלקס נותנות לי? אוקיי, אז אז בואו נוסיף לנו איזשהו דיב. בקצרה, כן? כי זה לא הנושא, אבל אני אגיד לסמכות. כן, גם לדעת, כאילו מעכשיו אני אשתמש רק בפלקס, אבל לדעת אם להשתמש במשהו. לא אומר רק להשתמש, אבל צריך לדעת מתי להשתמש. אנחנו בונים את הגריד שלנו, אז מומלץ עם זה. גריד, כשאני אומר גריד, אני מתכוון לאיך הדברים יושבים, כן? כן. מבחינת החלוקה של העיצוב שלנו.
אז כן, אז יש לנו את הבלוק אלמנט שהוא פשוט נמתח מההתחלה עד הסוף. זה הפלקס. יש פה אפשרות ליצירת גריד דרך ובפלור, דרך, אני חושב שזה איזשהו כלי אולי שלהם או משהו כזה. אינליין בלוק, זה בעצם ייתן לנו, עכשיו אני אשכפל את הדיב הזה, ייתן לנו להציב כמה דיבים אחד ליד השני. אוקיי? זה אינליין בלוק, לעומת אם עכשיו אני אגדיר אותו נכון? כרגיל, שהוא נמתח עד הסוף. אינליין, כנראה עוד סוג של אינליין, לא הכי מכיר את זה, ופשוט נעלים. כולם מקבלים פה את אותם הגדרות כי הם כולם לאותו קלאס, כן? זה גם משהו שחשוב להבין. ברגע שיש לנו קלאס אחד, קוראים לזה כרגע דיב בלוק, כן? אבל זה יכול להיות כל דבר אחר, בסדר? וכל האלמנטים שלנו פה מוגדרים עליו, אז ברגע שאני אעשה שינוי בקלאס הזה, יחול גם על כולם, אוקיי? שיהיה אנקדוטה. שתהיה לכם בראש. תודה. מפק, בכיף. אז ענייננו, בעצם אנחנו עכשיו יכולים, בעזרת האישור הזה של הפלקס, נתחיל ליצור את הגריד שלנו. אז יצרנו דיב אחד, שהוא ככה, מההתחלה עד הסוף, 100% רוחב ו-100 פיקסלים גובה, זה מה שהחלטנו בעיצוב. ועכשיו התוכן שלנו, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו נרצה שהוא יהיה 1200 פיקסלים. אז אני רושם 1200. מבחינת הגובה, אני יכול להגיד, או שאני עושה ריסט לדבר הזה, לחיצה ואז ריסט, או אלט וריסט, ומגדיר לו פה 100%, 100% גובה, כדי שהוא ימתח לי על כל הקונטיינר שלו. בכלל, יש פה הרבה עבודה עם מה שנקרא קונטיינרים, זאת אומרת, דברים שמכילים דברים, וזה גם אחד הדברים שצריך להתרגל אליהם בכל ההקשר הזה. יש לנו איזשהו דיב רחב שמכיל בתוכו דיב יותר צר, נכון? ואנחנו ממרכזים לאמצע, זה צריך להתרגל לזה, ברגע שהם מתרגלים ומבינים את המכניקה הפשוטה הזאת פה, דברים יותר יזרמו. אוקיי? אז בואו נמשיך. אני חוזר לעיצוב, והנה עצרתי גם את החלק הזה מאחורה, גם אותו שמכיל את התוכן. בואו ניצור פה איזשהו מקום לאייקון שלנו, ללוגו שלנו, להיכנס. אז כרגע בואו נשנה את הצבע של זה ללבן, ואת זה אפשר להשאיר טיפה ככה כדי שנבין שאנחנו בתוך המסגרת הזאת. אחרי זה אפשר גם לשנות ללבן. בואו ניצור שוב דיב חדש, נגור פנימה. ניתן לו גם איזשהו צבע כדי שנזהה אותו. ואני רוצה כמובן להחליט מה הגודל שלו הולך להיות. אנחנו לא רוצים שהכל יישאר פה פתוח עד הסוף. אנחנו רוצים שהוא יהיה סתם, לצורך העניין, 50x50. ופה מגיע עוד קטע חשוב. יש לנו פה, בתוך הדיב השני, אוקיי? יש לנו דבר שנקרא Flex Child, שזה אומר שהוא נמצא בתוך דיב שמכיל אותו. נכון שיש לו פלקס. הדיב הגדול, המקורי, אין לו את הפלקס צ'ייד הזה, כי הוא מכיל את כולם. זה שבפנים יש לו. אני אגיד, מבחינת סייזינג, ככה, רגע, אחר כזה שנייה. נגיד, ויש לנו פה, אותו. שוקל לך להסביר את זה. אם אני משכפל אותו עכשיו, בואו נראה. בוא, אני רואה שאני נכנס כבר למקומות לא זה, אז בואו נגיד את זה כאן. בעצם, שוב, אני אעשה סדר, יש לנו את הדיב שמכיל הכל, בפנים דיב שמקבל את הפלקס צ'יילד, שעוד מעט נדבר על העניין הזה, לא עכשיו, וגם עבורו, עבור הצ'יילד הזה, אני יכול להגדיר שהוא לא יישאר רגיל בלוק אלמנט, אני רוצה שהוא יהיה גם פלקס, ואז אני יכול בתוכו גם לעשות את אותו משחק, של לאשר לאמצע וכאלה. וזה מה שרציתי להראות. אז בואו נוסיף פה עוד איזשהו דיב, שעוד מאוד זה יהיה הלוגו שלנו. סתם, 50x50, כן, זה טבע. בגלל שפה קבעתי גם את הפלקס, אני גם יכול להגיד, תשמע, בוא תתרכז, תתמרכז לאמצע, ותהיה הפעם השמאל, נשאיר את זה ככה שמאל. יכול להגיד לו אמצע, אבל נשאיר שמאל.
זה די אינטואיטיבי שאתם מתחילים לשחק את זה, לשחק עם זה בעצמכם. ולתוך הדיב הזה, עכשיו אני יכול להגיד, טוב, בואו נכניס את הלוגו שלנו. אוקיי? אני רואה שהזמן שלנו מתקצר, זה יצא טיפה ארוך ממה שחשבתי, אז אני אסיים את העניין עם הלוגו, ואז אני אבקש מכם איזשהו פידבק, להבין אם אתם רוצים להמשיך עם זה או לא, עם הנושא הזה הכוונה. אבל רק ככה כדי לסיים, אז פה מה אני עושה? בעצם יש לי פה איזשהו דיב, שבתוכו יש לי את האימג', נכון? את הלוגו שלי. לפחות מהניסיון שלי, מה שמצאתי שעובד הכי טוב, זה להגיד לתמונה, לפנים. מבחינת הגובה שלך, תהיה ב-100% גובה. או רוחב. לא נראה לי שזה כל כך משנה. תהיה ב-100% רוחב. אוקיי? בעצם 100% רוחב ממי? מי שמכיל אותה, מהדיב האדום הזה כרגע. והדיב האדום הזה ייתן לנו שליטה בעצם. יכולים להגיד, יהיה עכשיו לרוחב של 50, חק רגע את זה, אלט וקליק כדי לבטל את זה. אני יכול פה להחליט על הרוחב 80, נכון? וגם התמונה בפנים גדלה. זה בואו רגע נבטל אותה מילוי. אפשר ממש לקחת את ה-opacity, נכון? את המד הזה, נחליק אותו על הסוף. אז בעצם יש לנו פה, סתם, נקרא לזה לוגו קונטיינר. יכולים להיות עם הרבה יותר חופש פעולה, ברגע שיש לנו איזשהו קונטיינר בתמונה שלנו. אוקיי? יכולים להגדיר את הגודל דרך הקונטיינר, נגיד רוחב 80, רוחב 200, כן? נשאר על 80. והתמונה כרגע מתנהגת בקטע של רוחב 100% בתוך מה שמכיל אותה. אוקיי. אוקיי? אז בעצם מה שעשינו, יצא לנו איזשהו דיב גדול שמכיל הכל, עם פלקס, ומרכזנו לאמצע, אמצע. לפנים יצרנו את הדיב שבאמת אחראי על הקונטנט, על הרוחב הזה שהחלטנו בעיצוב, 1200, הגדרנו לו. אפשר להגיד שהוא גם... סליחה. הגדרנו עכשיו לגבי התוכן שבתוכו, שיהיה מורכז לאמצע וגולש לשמאל. בהמשך, כשאני רוצה להוסיף את העניין הזה, את הלינקים, אנחנו נגדיר להם גם איזשהו דיב שמכיל אותם, שיב לו שמינה. אוקיי, אבל אני רואה שקצת נגמר לנו הזמן, אז אני רוצה גם להשאיר את זה ככה להיום. בעצם דיברנו על פלקס, ועל איך מגדירים אותו, ואיך מיישרים דברים אחד לשני. אז אני אשמח לדעת, קודם כל, אם אתם מעוניינים להמשיך בנושא הזה, הקטע של פלקס, ואיך לסדר את דיביד. אני באתי, כאילו, אני צריכה את זה, אז אם ממשיכים, אני אשמח. אוקיי. אני לא אכפת לי להמשיך, אבל העיקר שנגיע איכשהו גם לעשות את... אני צריכה להגיש הרבה עבודות, האמת, לאפטר. אני כמעט בקושי הגשתי עבודות, כי אני לא מכירה את התוכנה הזאת. רגע שנייה, אני רק אעצור לנו את ההקלטה שנייה. סטופ ריקורדינג. יס.